בעיות וזה. הופה. אז היה רשום שנגיד באלגברה, בשאלות קשות, אני תמיד טועה, או כמעט תמיד טועה. אז אתמול אוקיי, עשיתי מלא אלגברה כל היום. אוקיי, סבבה, אז אתה משתמש אז גם במערכת של קמפוס של התחקור, וגם כזה רושם לעצמך דברים בקובץ. לורן, ספרי קצת מה את עושה. אני עשיתי שתי סימולציות, ואני ראיתי שאצלי זה יותר מנטלי משפיע. אז מה שעשיתי נגיד בסימולציה השנייה, זה רשמתי לעצמי לחייך תוך כדי כזה לא להיות בבועה, וזה עזר לי דווקא. ואני גם אחרי סימולציה עושה טבלת תחקור של השיטת עבודה בשאלה, ובנושאים שנגיד טעיתי או ששכחתי חומר, אז חזרתי על זה בין לבין. אוקיי, מגניב. נשמע שבסך וגם, הכל, כן, ספרי לנו. סליחה, וגם תוך כדי סימולציה אני מקיפה לי שאלות שאתגרו אותי או רושמת הרגשות תוך כדי הפרק, ואז אני עוברת על זה. מהמם, שזה מאוד מאוד חשוב מה שאת עושה, ואנחנו תכף ממש נמסד את זה ונהפוך את זה להיות משהו שאנחנו עושות באופן קבוע. אז מבחינת התחקור עצמו, רגע בואו נדבר על מה החשיבות שלו. ברור שאנחנו רוצים להפיק לקחים, והרבה פעמים אנחנו גם נרגיש שכאילו סיימתי את הסימולציה, עברתי קצת על השאלות, ברור לי מה הלקחים שאני צריכה להפיק. נגיד ערן מסתכל במערכת של קמפוס, שכותבת לו שבשאלות הקשות באלגברה הוא תמיד טועה, אז צריך לתרגל אלגברה. אבל מה שאני רוצה שנעמיק בו טיפה יותר היום בתחום של התחקור, זה לא רק אני טועה בככה ולכן אני עושה ככה, אלא יותר להבין לעומק את מהות הטעות, את למה טעיתי, מה גרם לי לטעות, איך אני משפרת את עצמי, מה אני צריכה לעשות אחרת בשביל לא לטעות בדבר הזה, וברגע שנכוונן את עצמנו לפרטים הקטנים, זאת אומרת לא נשאר בשטחית של טעיתי באלגברה אז אני מתרגלת אלגברה, לא שזה רע, כן, זה תמיד יעזור. אבל אם נחפור עוד קצת פנימה ונבין איך אנחנו יכולים לשדרג את עצמנו ולהבין יותר טוב את הטעויות שלנו, סביר להניח שנצליח יותר מהר להתגבר עליהן. אז נדבר גם על המבחן בכללותו, על איך אנחנו מתחקרים מבחן שלם, אבל גם נדבר פר פרק. זאת אומרת, גם אם פתרתי פרק יחיד, ואני כזה עכשיו רוצה להוציא ממנו דברים, ומן הסתם מכל פרק שפתרתי אני רוצה להוציא משהו, אחרת זה קצת מבוזבז לפתור פרק, אז אני רוצה לשבת ולתחקר אותו לפי אותו סדר פעולות, פשוט לפרק ספציפי, ולא למבחן שלם. אז אני פותחת לנו פה whiteboard, הכל היום הולך להיות כזה רעיונות שלכם ביחד עם רעיונות שלי, זאת אומרת אנחנו במין קבוצת חשיבה על תחקורים פה היום, כשממש נחלק את כל הקונספט של תחקור לחתיכות קטנות קטנות קטנות. איזה כיף שאולי נצטרפו עם מצלמות, עמית שוב אני אגיד, אנחנו מאוד נשמח לראות את הפרצוף שלך. טוב, אז בואו נתחיל מלדבר על סימולציה שלמה. מה זה אומר סימולציה שלמה? זאת אומרת איך אני הולכת להתייחס לכל הסימולציה שפתרתי עכשיו, ולא לאיזה פרק ספציפי או שאלה ספציפית. זאת אומרת, מה אנחנו בכלל רוצים לתחקר כשאנחנו מתחקרים את הסימולציה בכללותה? תנו לי כיוונים. את יכולה לחזור על השאלה? כן, כשאני יושבת לתחקר סימולציה, מן הסתם אני אכנס לעומק של שאלות ופרקים ספציפיים ונושאים ספציפיים וזה, אבל שנייה בתור התחלה אני רוצה לתחקר את כל הסימולציה. זאת אומרת, את מה שעבר עליי בשלוש ומשהו שאלות האחרונות. למה אני רוצה להתייחס? על מה אני רוצה להסתכל כשאני מתחקרת סימולציה שלמה? טעויות. רמת ריכוז, רמת... אוקיי, רגע תסבירי מה אמרת בטעויות ותכף נחזור אליך ערן. לא, טעויות שעשיתי בפרקים. אוקיי, אז זה כבר יהיה פר פרק, זה כבר יהיה בנושאים. מה התחלת להגיד ערן? נגיד הסימולציה לפני האחרונה שעשיתי, אז התחלתי אותה, ועל ההתחלה לא הייתי מרוכז, ושמתי לב לזה. אוקיי, זאת אומרת ולקח לי אנחנו איזה רוצים... 2 פרקים כזה להתאפס על עצמי. מהמם, אז אנחנו רוצים להתייחס לתחושות. משהו, למה עוד נרצה להתייחס? מה אתם אומרים?
אה, אולי, אולי כזה תנאי למידה, באיזה שעה זה היה, מה עשיתי לפני, לחלוטין, נקרא לזה איפה, לוגיסטיקה, כן. בצורה מאוד מאוד כללית. עכשיו בואו נדבר על איך אנחנו מתחקרים את הדברים האלה. איך אני יכולה לתחקר תחושות? מה בכלל אני רוצה לתחקר כשאני מתחקרת תחושות? כאילו לאיזה מסקנות אני רוצה להגיע בהקשר של תחושות? Recording in progress. יש לנו פעמיים נועה פה. זהו, חברתי במחשב. מהמם. אז מה מעניין אותי לתחקר בהקשר של תחושות? למה בא לי להתייחס? עייפות, אוקיי, ערנות. סבבה, עייפות. ערן קודם אמר ריכוז. התחושה הכי נפוצה במבחן הזה? לחץ. לחץ, לחלוטין. זאת אומרת, לכל הנקודות האלה אני רוצה להתייחס, ואני לא רק רוצה להגיד כזה, הייתי לחוצה, אז אני צריכה להיות פחות, אלא נגיד, לורן נתנה לנו קודם אחלה של כבר מסקנה פרקטית, שבסוף אנחנו נגיע למה זה מסקנות פרקטיות ולמה חשוב לי להוציא דווקא אותן ולא מסקנות מסוג אחר, אבל אני רוצה ממש איזושהי דרך להתמודד עם הדברים האלה, ולכן אני צריכה להבין אותם לא רק ברמת הייתי לחוצה, אלא גם בצורה היותר כללית. נכון? סליחה, יותר ספציפית. זו הצורה הכללית, הייתי לחוצה. איך אני הולכת לעשות את זה? אז ההמלצה שלי היא משהו שנקרא דף תחושות. שכאילו האמת שזה רעיון שעלה לי בכלל לא מתקופתי כמורה לפסיכומטרי, עשיתי שנת שירות דרך הצופים באיזה גרעין פלצני כזה של אומנויות, ואז שם משהו שהיינו עושים זה לקחת דף, ולכתוב על דף שלם בלי להוריד את העט מהדף, את כל מה שאנחנו מרגישים באותו בוקר. וכאילו עד שהדף לא מתמלא אני לא מפסיקה אז. בדרך כלל מצליחים לכתוב כזה 3-4 שורות באיזה פלואו יחסית גדול, ואז מתחילים לכתוב בלה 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 בלה, היום קמתי ולא היה לי פיפי משום מה, לא יודעת למה לא היה לי פיפי, יכול להיות שלא שתיתי לפני השאלה, כזה. כאילו לפעמים סתם יעלו דברים, אבל מה קורה כשאנחנו מכריחים את עצמנו לכתוב? אנחנו מכריחים את עצמנו לחשוב קצת יותר לעומק על הסימולציה. זאת אומרת, לא להגיע רק לשטחי, לא להגיע רק למה שצף, אלא לחזור רגע ולנסות לשחזר ממש מהזיכרון את מה שעבר עליי במהלך הסימולציה. מן הסתם זה לא יהיו דברים פרקטיים, כי אני עוד לא יודעת במה צדקתי ובמה טעיתי, זאת אומרת, השלב הזה קורה לפני שאני בודקת את התשובות שלי בסימולציה, ולפני שאני מקבלת ציון ולפני הכל, אני רק רוצה להבין איך הרגשתי. זאת אומרת, אני לוקחת דף וממלאה את כולו בעת, אני לא מפסיקה לכתוב עד שהדף שלי לא מלא, ואני רואה האם צפו שם דברים שוואלה מעניין להתרכז בהם. כי יכול להיות שפתאום אני אזכר שעל שאלה 15 מהפרק הכמותי ממש ממש נזכרתי, ואז כשעברתי לפרק המילולי, בהתחלה שלו ניסיתי לפתור אותה, וכאילו לא התרכזתי בשאלות של המילולי, וכל הראש שלי הסתבך, ואני לא יודעת מה קרה שם, והפרק המילולי הזה נראה לי מה זה התחרבש. ויכול להיות גם שאני ארגיש שהייתי סופר לא מרוכזת בשני הפרקים הראשונים, ואז פתאום אני אגיע ואני אבדוק את התוצאות שלי עם זה של קמפוס, כשאני מקלידה את כל התשובות שלי לתוך האתר שלהם, ואני רואה ששני הפרקים הראשונים דווקא היו הפרקים הכי טובים שלי. זאת אומרת, ההשוואה הזאת בין התחושות לבין מה שקרה בפועל, היא השוואה שמאוד חשוב לנו לעשות בשביל להבין קודם כל אם התחושות שלנו תואמות את המציאות. ודבר שני, בשביל להבין איך אפשר להתגבר על התחושות האלה. זאת אומרת, מה קרה תוך כדי המבחן שעזר לי להתגבר על תחושה מסוימת. אם אנחנו עוברים לתחום הלוגיסטיקה שנועה העלתה קודם, מה בתחום הלוגיסטיקה אני רוצה להתפקס עליו? מה אני רוצה להסתכל? סביבת עבודה. אוקיי. לראות שהיה לי נוח הכיסא, שלא היה מלוכלך בחדר, או על השולחן. אז תאורה. זה נחמד, אבל בסוף אתם תגיעו למבחן באוניברסיטה, מכללה, תיכון, whatever, כאילו באיזה מקום, ופשוט תיזרקו לתוך הכיתה הזאת. אז למה אני יכולה להתייחס שרלוונטי למבחן? כי אני עושה סימולציות בשביל המבחן. אוכל, מים, מעולה. מחדד, לא יודע, כאלה. בגדים נוחים. נכון. לא יקר שלא יהיה חם. שירותים גם? כן.
מה הנוהל שירותים שלכם? יש לכם כבר משהו מוסדר? זה באמצע פרק אנגלית. באמצע פרק אנגלית, יש פה חיוכים על האנגלית. אני אגיד ככה, המלצה שלי, שגם מחזקת את האגו, וכזה הביטחון וכל מה שנע מסביב לזה, וגם באמת עוזרת למי שנבחן במקומות קצת יותר גדולים, בדרך כלל כזה בתל אביב ירושלים, כאילו באוניברסיטאות שיש המון אנשים, זה ללכת דווקא בתחילת הפרק. כי בסוף הפרק מלא אנשים יצאו ויש מצב שתמצאו את עצמכם עומדים בתור. בתחילת הפרק יש כאן אפקט כפול. הדבר הראשון הוא מי שיודע שהוא מסיים פרק לפני הזמן, יודע שהוא מסיים פרק לפני הזמן. זאת אומרת, יספיק גם אם הוא הולך לשירותים, לא משנה אם הוא ילך בתחילת הפרק או בסוף הפרק. עכשיו, מה היתרון, חוץ מזה שלא יהיה לכם תור בדרך? היתרון הוא שכשאתם קמים בתחילת פרק, יש פרצופים, אני נשבעת לכם, ניסיתי את זה לא פעם, שמסתכלים עליכם ככה, של וואו, איך היא מעיזה לקום בתחילת הפרק? ויש בזה משהו שמה זה מעלה את הביטחון? שכאילו קמתם באמצע הזה, אתם כולכם בפנן, הייתם באמצע הזה, כולם מסתכלים עליכם ככה בפרצוף מעריץ, וכן, כן, אני יודעת, ה-800 הולך לבוא לי כל כך בקלות. וזה מרים, זה מרים לי את האגו שכולם מסתכלים עליי ככה, וזה כיף לתכנן את זה ככה לפעמים. קיצור ממליצה בחום, חוויה נחמדה ומעניינת, בעיקר לאגו. אז את כל הדברים האלה אני רוצה לתכנן מראש. זאת אומרת, אני רוצה להבין, לא יודעת מה, אם אני צריכה איזה כרית לגב התחתון כי הוא כואב לי, אני יודעת שאני צריכה להביא אותה. אוכל, איזה אוכל אני הולכת לאכול, יש מי שיש להם כל מיני בעיות בבטן, יש מי שהסוכר שלהם עולה ויורד, לא יודעת, בא לי לתכנן את זה, בא לי להגיע עם משהו שיעשה לי טוב, ואני בוחנת סוגים שונים של אוכל בסימולציות, אם בכלל אני אוכלת, כדי להבין איך אני מרגישה. מה אם אנחנו לא נאכל, מי שגם עשה כבר סימולציות שלמות יודע שהמוח נשרף באיזשהו שלב בסימולציה, וכשאני שותה מים אני ממש מרגישה אותו כמו מחשב שמתקרר, נכון? כזה שזה כאילו מין מוריד כזה את הכל בבת אחת. אנחנו צריכים את המים האלה, אבל השאלה היא האם אני צריכה 3 ליטר או 1.5 ליטר, או בכלל 0.5 ליטר, כאילו כמה טוב לי, ולא שולח אותי כל דקה לשירותים מצד אחד, ומצד שני מרווה אותי וגורם לי להרגיש טוב. אז אני רוצה מבחינה לוגיסטית לדעת כמה שיותר, וגם זה עוזר לי לשני דברים. הכזה ברור יותר וזה שנמצא מתחת לפני השטח. הברור יותר זה שאני פשוט מוכנה לכל תרחיש, אני יודעת מה טוב לי ואני עושה את מה שעושה לי טוב. והברור פחות זה שנחבא לנו מתחת לפני השטח זה שכשאנחנו גורמים לסביבה שלנו להיות כמה שיותר מוכרת, כשאנחנו יודעים מה הולך להגיע וכשאנחנו יודעים איך המבחן שלנו הולך להיראות, מבחינת האוכל, מבחינת בגדים, מבחינת מתי אני יוצאת לשירותים, כשאני יודעת מה הולך לקרות, אני פחות לחוצה. זו אחת הדרכים שלנו להשפיע על הלחץ. נגיד להסתכל באתר של גבע עם הכיתות שיש להם שם ולראות באיזה כיתה אתם הולכים להיבחן, לפעמים קצת מוריד סטרס. אני יודעת איך זה הולך להיראות, אני יודעת איך אני הולכת לחפש את עצמי, מתקשרת לחברה שלומדת, לא יודעת מה, בבן גוריון, ואומרת לה, שומעת, יכולה להסביר לי בדיוק איפה הולכת להיות הכיתה שלי, כדי שאני אדע להגיע למקום הנכון בזמן הנכון. זאת אומרת, אני רוצה שהמבחן הזה יהיה כמה שפחות זר לי, כי ככה כשאני אגיע אני אהיה הרבה יותר בטוחה בעצמי. אז זה מבחינת הסימולציה השלמה, אנחנו נתייחס לתחושות שלנו ואנחנו נתייחס ללוגיסטיקה, ובהקשרים האלה ממש נרצה לבחון את עצמנו, בהקשר של תחושות, איך הרגשתי לעומת מה קרה בפרקטיקה, זאת אומרת, את הדף תחושות שלי אני כותבת לפני שבדקתי את הסימולציה, ובהקשר של לוגיסטיקה, מה עושה לי יותר טוב ומה עושה לי פחות טוב, כשאני בודקת אופציות שונות לאורך המבחן, כאילו מסימולציה לסימולציה. עד כאן יש שאלות? סבבה. בואו נתחיל לדבר פרק פרק. בואו נדבר על החיבור. דברו אליי, על מה אני צריכה להסתכל כשאני מתחקר את החיבור שלי. תכנון. על התכנון של החיבור, מה זה אומר על התכנון? כאילו איך כשאני מתחקרת חיבור שלם אני יכולה להסתכל על התכנון? לדעת כמה זמן לוקח לי לעשות כל דבר, כאילו כמה זמן אני חושבת על נימוקים, כמה זמן אני כותבת פתיח, דברים כאלה. אוקיי. מה עוד? אם עשיתי תכנון טוב מספיק, ואם לא איך אתה אז... יודע לבדוק את התכנון לפי החיבור שלך? בעיקר בנוסח, לפחות אצלי, אם אני לא מנסח את זה כמו שצריך בתכנון, אחר כך קשה לי בזמן אמת. אוקיי. אז אני משתדל כשאני רושם את הטיעונים, גם על הדרך לעשות כזה
נוסח יחסית קרוב למה שאני עומד לרשום בפועל. זה חוסך לי הרבה זמן. מה עוד? איך הבודקים בפסיכומטרי בודקים לכם את החיבור, אתם יודעים? קוראים. קוראים, אוקיי. ואז מה? המציאו לפי כל הממדים. אז אני רוצה רגע להראות לכם את זה, כי זה משהו ששווה להתייחס אליו. אני מעבירה אותנו רגע לדף אחר. מה לא, ממש פרסמו איך הם בודקים את המבחנים שלכם. זאת אומרת, זה לא אללה בבעלה, אלא ממש יש להם דרך סדורה לבדוק את מה שאתם עושים. עכשיו זה אני מניחה שאתם יודעים, אבל למקרה שלא אני אגיד, אנחנו מנוקדים בין 1 ל-6 במימד הלשון, ובין 1 ל-6 במימד התוכן. מכירים, נכון? סבבה. איך הם יודעים לנקד אתכם? אז יש להם ממש 2 טבלאות, טבלת תוכן וטבלת לשון, שעליהן הם מסתכלים ואומרים, אני בוחר עכשיו איך אני מנקד את החיבור של נועה. נגיד, העיקרון הכי חשוב, או העיקרון היותר כללי נקרא לזה של תוכן, הוא זיקה למטלה וציר רעיוני. זיקה למטלה, מי מסביר לי מה זה אומר? שהמטלה באמת ענתה על השאלה. נכון, בול, שעניתי על מה ששאלו. עכשיו אני מבינה שנועה שאיתנו זה ענית נועה בהתאם אחרת. לשאלה ששאלו בה. שמה מה? נועה, מה אמרת? אוקיי, יש לנו פה תקלה טכנית, נחכה שהיא תיפטר אצלה. נועה עם המצלמה או הנועה בלי המצלמה? זהו, אני אמרתי נועה עם המצלמה, מה אמרת? כי את גם אמרת משהו אחר כך? אוקיי, קצת תקועה לנו זה. אמרתי מה שנועה בלי המצלמה. סבבה, זיקה למטלה, האם עניתי על מה ששאלו? ציר רעיוני, האם לאורך כל החיבור, הדעה שלי אחידה ונשארת ברורה, זאת אומרת, ברור שלא קפצתי מצד לצד לצד. ואז הם מסתכלים פה על הקריטריונים ואומרים מה בעיניי הכי קרוב, בעיניי החיבור הזה היה 4. פיתוח רעיוני, זאת אומרת, עד כמה אני מנומקת, נכון? האם הקשר בין הרעיון לפיתוח הוא מספיק חזק? האם פיתחתי, טענתי טענות שהן רלוונטיות ולא כזה זלגתי לכל הכיוונים ולא ברור מה הקשר בין מה שאמרתי קודם ומה שאני אומרת עכשיו? אז בזה נגיד אני חושבת שהחיבור היה 5. מיקוד ולכידות, מה זה מיקוד ולכידות? מישהו משהו? את יכולה לחזור על השאלה? מה זה מיקוד ולכידות? הקריטריון הזה של מיקוד ולכידות. אז אני רוצה לשים לב שברור לאורך כל החיבור מה הצד שלי. זאת אומרת, לא רק מה הטענה שטענתי, אלא מה הצד שלי. ולפעמים כשאנחנו כותבות את החיבור באיזשהו סדר, שהוא סדר קצת לא הגיוני, אז טענת הביקורת אולי תגיע לי באמצע, וזה יבלבל אותי אם להבין האם זאת הטענה שלי, או האם זאת הטענה של הצד השני, ומי שקורא אולי לא יבין מה הצד שלי בכלל, מה אני בוחרת. אז אני רוצה להישאר ממוקדת, ואני רוצה גם שמי שקורא יהיה לו ברור מה אני טוענת. חשיבה ביקורתית, תשימו לב פה לפי מה שהם אומרים, נכון, אותנו מלמדים בכל הקורסים, שחשיבה ביקורתית זה להציג טענת ביקורת, נכון? טענה מהצד השני. אבל חשיבה ביקורתית פה, אתם שומעים אותי? כן? כן. שומעים אותי רצוף, כי כאילו חלקכם מקוטעים לי, חלקכם לא, אז לא ברור לי מה קורה. סבבה. אז חשיבה ביקורתית פה בהקשר הזה, היא גם מבחנה בין דעה לעובדה, שזה משהו שאנחנו רוצים לדעת לעשות, אנחנו רוצים לדעת להסתייג, וגם חוץ מהבחנה בין דעה לעובדה, זה לדעת לבחון סוגיות מכמה נקודות מבט, ולהתמודד עם עמדות מנוגדות. זאת אומרת, יש מצב שאני ארצה להציג את הדעה של הצד השני, יש מצב שפשוט אני ארצה להסתכל על הסוגיה מכמה נקודות מבט, נגיד נקודת מבט כלכלית ונקודת מבט חברתית, וזה כן יביע חשיבה ביקורתית. אז המרכז הארצי ממש נותן לי קריטריונים לאיך אני בודקת את התוכן, ויושב ובודק עם החיבור שלכם. ומסמן לעצמו 4 ו5 ו3 ו4, ויוצא לי כאן ממוצע של 4, מגניב. אז אני יודעת שהחיבור הזה מקבל 4 בתוכן.
אותו דבר אם אני הולכת לחלק של הלשון, שוב המסמך הזה הוא מסמך של המרכז הארצי, כן? זה הם הוציאו כדי לבדוק לכם את החיבורים. אז גם בלשון, בהירות והלימה לכתיבה עיונית, זאת אומרת, האם פשוט ברור מה אני רוצה להגיד? דיוק סמנטי, אם אני משתמשת במילים הנכונות כדי להעביר את המסר שרציתי להעביר, זאת אומרת, אני לא משתמשת במילה שאומרת משהו אחר ממה שרציתי להגיד. תקינות, האם המשפט שלי, הרצף שלו, איך שהוא בנוי, הוא תקין ונכון מבחינת הכללים של השפה העברית. מבנים תחביריים, עד כמה אני יודעת לכתוב במבנים מורכבים, זאת אומרת להשתמש במילות קישור, להשתמש במילות שיעבוד, לכתוב משפטים שהם קצת פחות מנושא נשוא מושא. ואמצעי ארגון זה גם קצת מתייחס לנו למילות קישור, בעיקר מילות תוספה, ניגוד, סיבה ותוצאה, ואיך אני מחלקת את הפסקאות, מתי אני שמה נקודה, מתי אני בוחרת להשתמש בפסיק. זאת אומרת, אם אני יודעת להשתמש בכל האמצעים האלה בצורה טובה, הניקוד שלי בלשון יהיה גבוה יותר, ותשימו לב שהניקוד בלשון לא תלוי בניקוד בתוכן. אז ככה הבוחנים מסתכלים על החיבור, וכשאנחנו רוצים להסתכל על החיבור שלנו, לבדוק אותו אחרי המבחן, אנחנו ממש נסתכל על הקריטריונים האלה. אז עכשיו כשאנחנו מכירים את איך המרכז הארצי בודקים את החיבור שלנו, על מה נרצה להסתכל בעצמנו? קודם כל נפרק את זה לתוכן על ולשון. כל פסקה, לראות את הרעיון שלה. כן. נפרק לתוכן ולשון, ואז נועה אומרת כל פסקה לראות את הרעיון שלה, אז נשאל את עצמנו במימד התוכן, האם הטענות משכנעות? נכון? על מה עוד נסתכל בהקשרי תוכן? אם ברור איזה צד אני. אוקיי. על מה עוד? זיקה למטלה. מה עוד? על חשיבה ביקורתית אני רוצה להסתגל. על הנימוקים שלי. זאת אומרת, אני ממש רוצה לבחון את החיבור שלי לפי הקריטריונים של המרכז הארצי. ואם תרצו, אני אשלח לכם ממש את המסמך הזה, ואתם יכולים לשבת איתו מול החיבור שלכם, וממש לנקד כמו שבוחן של המרכז הארצי היה מנקד אתכם. מבחינת הלשון, על מה אני מסתכלת? מה אתם אומרים? אם השתמשתי באיזה מילים גבוהות, אז באמת שהן נכון. אוקיי, אז נבדוק את הסמנטיקה שלנו, לחלוטין. לשים לב שאנחנו לא משתמשים בסלנגים אולי, או בדברים שהם פחות מתאימים, וגם כשאנחנו משתמשים במילים גבוהות, אז לשים לב שאנחנו משתמשים בהם נכון, ולא עכשיו סתם דוחפים מילים בכוח. נכון, ובאופן כללי אני מאוד בעד לכתוב פשוט. תכתבו ברור, כמו שהייתם מדברים, מן הסתם בלי סלנג, כמו שנועה אמרה לנו, אבל לכתוב פשוט ובהיר זה תמיד הנוסחה הכי טובה. לשלב מילים גבוהות לא גורם לבוחנים לאהוב אתכם יותר. על מה עוד אני מסתכלת בהקשר של הלשון? סימני פיסוק מעולה. ומילות. אוקיי, אז יש לנו מלא נקודות להסתכל עליהן גם בהקשר התוכן וגם בהקשר הלשון. אבל מה הקושי שלי בהקשר של חיבור? בגלל שזה משהו שכתבתי, ולא איזה שאלות אמריקאיות אובייקטיביות לחלוטין, שאני פשוט מסתכלת ואומרת, טוב, זה נכון וזה לא נכון,
קצת קשה לי להסתכל על החיבור דקה אחרי שהוא נכתב. ולכן המלצה שלי ושל לא מעט מורים אחרים, זה לתת רגע לחיבור לישון לילה. זאת אומרת, זה יהיה הדבר האחרון שתתחקרו בסימולציה. עשיתם את הסימולציה בבוקר, תבדקו את זה בערב. עשיתם את הסימולציה בצהריים, תבדקו את החיבור ביום למחרת. תנו לעצמכם רגע להתנתק רגשית מהחיבור, שלא ירגיש לכם כמו המילים שלכם והחיבור שלכם, ורק אז תשבו לבדוק אותו. כי יותר קל לנו לכתוב כשאנחנו מנותקים ממנו, כשאנחנו מרגישים שבדקנו חיבור של מישהו אחר. המלצה אפילו יותר טובה מזה, לכם יש את נקודת מבט שלכם. שהיא בנויה מהדברים שנכנסו לכם יותר לראש שלמדתם, שהיא בנויה מהערות שכבר קיבלתם על החיבורים, זאת אומרת, היא מאוד מאוד מפוקסת לנקודות ספציפיות. אם בא לי קצת לפתוח את הראש לכיוונים אחרים, אני יכולה להגיד לערן כזה, היי, שומע, בוא נעשה את החיבור של ספטמבר 19, ואז אתה תשלח לי ואני אשלח לך, ואנחנו נבדוק אחד לשנייה, ואז אחר כך יהיו לי גם הערות, לא רק שאני כתבתי לעצמי אחרי הסימולציה, אלא גם שערן כתב. ועוד נקודות להתפקס עליהם ועוד דברים להסתכל עליהם שאולי אני לא שמה לב אליהם בעצמי, אבל ערן היה מספיק חכם בשביל לשים לב אליהם אצלי. ולהפך, כן, מן הסתם שני הצדדים מרוויחים. אז מומלץ מאוד מאוד גם לשלוח לחברים, גם בשביל זה יש לכם את הקהילה הזאת של החממה, בשביל להשתמש אחד בשני. אבל בכל מקרה אנחנו נרצה לתת לחיבור לישון לילה, כדי טיפה להתרחק ממנו רגשית, ושנוכל לבדוק אותו באמת בצורה מרוחקת. עד כאן סבבה? יש שאלות על החיבור? אחלה. אז בואו נעבור לאנגלית. באנגלית אנחנו נרצה רגע לחלק את המבחן לפי סוגי השאלות, כי גם ממש הפרק עצמו בנוי לפי הסוגים של השאלות. נכון? אנחנו מתחילות משאלות של sentence completion, ואז אחר כך יש לנו שאלות של restatements, ובסוף יש לנו שאלות של answers. אז בואו רגע לחשוב, בהקשרים של sentence completion, מה אני בודקת? על מה אני מסתכלת כשאני בודקת את הפרק? באיזה סדר פתרתי את הפרק? אוצר מילים. אז זה קצת יותר כללי, אני רגע רוצה להתייחס לכל שאלה, אבל נכון, אנחנו נתייחס לסדר ממש תכף. sentence completion הן באמת שאלות שברובן הן שאלות של אוצר מילים. לפעמים אנחנו כן נוכל להבין מההקשר, אבל הרבה פעמים פשוט חסרה לי מילה ואני צריכה ללמוד אותה. אז בשלב הראשון אני בודקת האם יכולתי להבין מההקשר. איך אני יכולה להבין מההקשר? אם נגיד אני מסתכלת על המילים ואחת מהן מזכירה לי משהו שמזכיר מילה שאני כן מכירה. אז יכול להיות שיכולתי, אם הייתי משקיעה עוד רגע של מחשבה על המילה הזאת, הייתי יכולה להבין מה המילה הזאת. או לחילופין, אני מכירה את כל המילים בתשובות, אבל משהו במשפט לא מספיק מוכר לי. יכול להיות שאם הייתי יוצרת רגע ומבינה שהמילה פה היא תואר ולא פועל, הייתי מבינה את המשפט כמו שצריך, ולא בצורה עקומה כמו שהבנתי אותו כשעשיתי את המבחן. אז בשלב הראשון אני שואלת האם יכולתי להבין מההקשר או את המילה או את השאלה, תלוי מה בלבל אותי. נגיד הרבה פעמים הכרתי את כל המילים בתשובות, זה סימן לזה שיכולתי להבין מההקשר ולא עשיתי את זה מספיק טוב. ובשלב השני אני אומרת אוקיי, אם זה אוצר מילים, אז אני עושה לעצמי את הרשימה השחורה. מה זה רשימה שחורה? מכל פרק אנגלית אני מוציאה 15 מילים, מכל הפרקים בסימולציה. אני מוציאה 15 מילים שלא הייתה. שמה אני הולכת לעשות איתן? אני הולכת לעבור עליהן. זאת אומרת, מתוך המילים באנגלית שאני אשנן ביום הזה, אלה הולכות להיות 15 מילים שייכנסו. למה? כי ראיתי אותן כבר בסימולציה, הכרתי אותן בתוך הקשר, כאילו זיהיתי שהן קיימות כאן, ולכן אני אשתמש, ואני כבר מנף את זה שטעיתי במשהו, כי טעות נחקקת לנו חזק יותר בזיכרון, ואני אקח את המילים האלה ואלמד אותן. שאלות על זה? אתם כולכם שומעים אותי רצוף וטוב, כי אתם נראים לי מקוטעים לפעמים. כן, לא, באמצע, תנו סימן. שומעים טוב. שומעים טוב, סבבה. אז זה בהקשר הזה, ב-restatements. למה אני טועה ב-restatements?
מילות קישור, אוצר מילים. אוקיי, זאת אומרת, לפעמים זה יהיה על אוצר מילים, נכון? ולפעמים זה יהיה ממש, יכולתי לפתור את זה אם הייתי משתמשת בשיטה, אבל לא השתמשתי בשיטה. אז אנחנו נחלק restatements לאוצר מילים ולטכניקה. כשבטכניקה ממש יש לכם כל אחד איפשהו למד את הטכניקה מפורטת, אבל נקודות שאני יכולה לשים עליהן את הדגש, בשביל להצליח להתמודד עם restatements, גם אם אני לא מכירה מילה. אני יכולה לשים לב לאוצר מילים, נכון? אני יכולה לשים לב למילות קישור, אני מתכלסת לעצמי את מה המשפט אמר, ומתכלסת את המשפטים אחר כך בתשובות, ומנסה לראות מי מעביר את אותו רעיון מרכזי בדיוק. זאת אומרת, יש לי טכניקה מאוד סדורה שאיתה אני ניגשת ל-restatements, ולפעמים בלחץ של הפרק אני לא משתמשת בה. אם יש לי פער של טכניקה באופן כללי, כן, מילולי, כמותי, אנגלית, לא משנה לי איפה, מה אני צריכה לעשות אחר כך בבית? לקרוא. מה לקרוא? מאמרים אולי. אוקיי, ואם הפער בטכניקה הוא בכמותי? כאילו איך אני מתגברת על פער טכני? שאני אומרת, הטכניקה שלי פה לא מספיק טובה, לא ידעתי ליישם אותה. לראות את השיעורים? לראות את השיעורים זה נכון, בהנחה שראית את השיעורים את מכירה את הטכניקה, מה את צריכה לעשות פרקטית? ליישם. אוקיי, ליישם זה מאוד קל להגיד, קשה לבצע. ברמת הטכניקה, מה שאני רוצה לעשות כדי להשתפר בטכניקה, וזה נכון לכל סוג של שאלה שאני שמה לב שהטעות שלי היא טעות טכנית ולא טעות של ידע, אני רוצה לתרגל לאט. אני רוצה לתרגל לאט עם סיכום של הטכניקה שיושב לידי, כשאני עוברת שלב שלב ורואה שעשיתי אותו נכון. למה? כי כשאני מתרגלת לאט אני מאפשרת לטכניקה להיטמע, ואחרי שאני אעשה המון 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 שאלות לאט, לאט לאט אני אראה שהקצב עולה, פשוט כי כבר התרגלתי לטכניקה, כי אני כבר יודעת לעבוד איתה. אז אני לא רוצה לנסות לרכוב בלי ידיים, אלא אני רוצה דווקא להשתמש בסיכום שלי ובטכניקה, ולשבת כמו שצריך על כל שאלה, גם אם שאלה תיקח לי עכשיו 10 דקות לשאלה, כדי לתרגל את השימוש בטכניקה, כדי שכשאני מגיעה למבחן והוא על זמן, אני לא אזנח את הטכניקה. שזו טעות שבטח אתם רואים שקורית לכם הרבה, נכון? אם זה המבחן הזה לא היה על זמן והייתי פותרת אותו לאט, אז הייתי מצליחה מה זה מהר לסיים את המבחן. אבל איזה באסה שהמבחן כן על זמן ואני לא לאט ואין לי את כל הזמן לחשוב, אז אני חייבת שתהיה לי טכניקה, וזה חלק משמעותי מהמבחן, ולכן זה משהו שאני ארצה לתרגל לאט, עם תשומת לב על איך אני עושה אותו. שאלות על מה שאמרתי עכשיו? כי זה מאוד מאוד חשוב, התרגול של טכניקה. איך את יודעת מה זה טעות טכניקה ומה זה טעות ידע נגיד? זו שאלה מעולה. כשאני מסתכלת על השאלה, בהקשרים נגיד של אנגלית, טעות של ידע תהיה תמיד טעות של אוצר מילים. בסדר? כי או שאתה מכיר את המילה או שאתה לא מכיר את המילה. לעומת זאת טעות של טכניקה, זה כשטעית ואתה מסתכל על השאלה ואתה אומר, אבל כאילו הכרתי את המילים. אני יודע להגיד למה תשובה מסוימת זו תשובה נכונה, למה לא ידעתי להגיד את זה כשהייתי תוך כדי מבחן. ובדרך, כאילו מה זה בדרך כלל? התשובה תהיה לא השתמשתי נכון בטכניקה, ואתה תצטרך להבין מה בטכניקה עשית לא נכון. זאת אומרת, מה אתה צריך לתרגל יותר? האם אתה צריך לקרוא את המשפט יותר לאט? האם אתה צריך לתרגם לעצמך את הרעיון המרכזי לעברית? אני מאוד אוהבת לתרגם את הרעיון המרכזי לעברית, כי להשתמש באנגלית זה קשה, להשתמש בעברית זה מאוד נחמד וקל, כולם מדברי עברית מהבית. זאת אומרת, שווה לשים לב לנקודה הספציפית שגרמה לנו לטעות, ואז לתרגל אותה לאט, ורק אחר כך לחזור לעשות שאלות מהר. באופן כללי היה פה דיבור על זמן, על לשים לב לזמן שלי, לראות כמה זמן כל דבר לוקח, בעיניי זה פחות מעניין. ברגע שאנחנו טכנית עובדים טוב, אנחנו נקצר את הזמנים שלנו. כשאנחנו עושים משהו טוב בהקשרים של פסיכומטרי, כן? לא בטוחה עד כמה זה תופס לכל דבר בחיים, אבל זה תופס ללא מעט דברים בחיים. כשאנחנו עושים משהו טוב, אנחנו נעשה אותו גם מהר יותר. אז אם אני עובדת על לעשות את הטכניקה טוב יותר, ואני משקיעה עכשיו שבוע בלהתפקס על איך אני פותרת שאלות הבנה והסקה טכנית, איך אני ניגשת לזה ומפרקת את השאלה למרכיבים שלה עד שאני מבינה כל טקסט שמביאים לי, לא משנה איזה טקסט מביאים לי, אז אני טובה יותר. אז אני מגיעה לשאלה הבאה גם עם יותר ביטחון, וגם עם יותר כלים להתמודד עם השאלה, ומן הסתם היא תעבור לי יותר מהר אם אני לא אקרא פעמיים את הטקסט, ואז אני אקרא גם 3 פעמים את התשובות. זאת אומרת, הזמן נגרר מהטכניקה, ואם אני אתרגל אותה לאט, בסוף אני אהיה מהירה יותר.
אז לשאלתך איך אני יודעת שהטעות היא טעות של טכניקה, אם אני מרגישה שזה לא שהיה לי פער, אלא שטעיתי בגלל שלא הבנתי נכון, לא קראתי עד הסוף, התבלבלתי, קפצו לי מילים ממקום למקום, לא יודעת אפילו למה להגיד למה טעיתי, פשוט טעיתי, פשוט בחרתי את התשובה הלא נכונה. בסדר, הטעויות האלה ירמזו לי על זה שאני צריכה לעבוד קצת על הטכניקה שלי. בהקשר של אנסים, גם אותו אנחנו נחלק לשתי אופציות, או שטעיתי כי אוצר המילים שלי לוקה בחסר, גם תשימו לב שמאוד קל לנו להאשים את אוצר המילים, אבל שווה להסתכל על האם הטעות היא באמת של אוצר מילים, או שיכולתי להתגבר על אוצר המילים גם לפני שעוד בדקתי במורפיקס. זאת אומרת, הבדיקה במורפיקס היא השלב האחרון. אם יכולתי להבין מתוך הקשר, אם הייתי קוראת את הטקסט. אז באנסים הטעות תהיה או של אוצר מילים, או של שטף קריאה. אוצר מילים אמרנו, מכל פרק אנגלית אנחנו מוציאות רשימה שחורה עם 15 מילים שלא הכרנו לפני. מבחינת שטף קריאה, מה שבאמת משפר את שטף הקריאה זה לקרוא. אני ארצה לקרוא עוד מאמרים ועוד ספרים ולתרגל את הדבר הזה. חוץ מזה, אנחנו נרצה גם ליישם טכניקות של פרקים מילוליים, של שאלות הבנה והעסקה בפרק מילולי, גם על פרק האנגלית. זאת אומרת, זה שהשאלות עצמן הן פחות דורשות מאיתנו העסקה גבוהה, זה לא אומר שהטכניקה והגישה עליהן צריכה להיות גישה אחרת. אני אשתמש באותן טכניקות שאני כבר מכירה גם לשאלות האלה, כדי לוודא שאני מדייקת את עצמי ולא סתם עונה בעלה בבעלה. שאלות על פרק אנגלית. מהמם. אז בואו נדבר על הפרק המילולי. גם בפרק המילולי, בדיוק כמו בפרק אנגלית, אנחנו מחלקות את הפרק לפי השאלות שיש לנו בפרק. זאת אומרת, אנחנו נרצה להתייחס לאנלוגיות בנפרד, אנחנו נרצה להתייחס להבנה והעסקה בנפרד, שמן הסתם בתוך הבנה והעסקה נתייחס שונה לשאלות הבנה והעסקה רגילות, ולשאלות אשמש ולשאלות כללים, כן, אנחנו נרצה לפרק את זה קצת יותר, ולטקסט. אז דברו אליי באנלוגיות, אם טעיתי, מה יכולה להיות הסיבה? קשר לא נכון, מהמם. אוצר מילים. נכון, יש לי עוד סיבה אחת לטעות. שהיא דרך אגב בעיניי, אפילו שיצא לי לראות עד עכשיו, הכי נפוצה. לפעמים אני מבין את המילה, אבל כאילו קשה לי להסביר את זה. מבין את המילה אבל לא מבין. מכיר את המילה, זה לא בעיה של אוצר מילים, אבל קשה לי להבין מה היא אומרת בזמן הזה. מעולה. זאת אומרת, זה הגדרה של כל מילה בנפרד. תחרבש לי פה עט. הגדרה של כל מילה בנפרד, מה זה אומר? אני מכירה את המילה, אבל רגע אני רוצה להתייחס למה כל מילה בנפרד אומרת, כדי שאני אדע לייצר את היחס ביניהם, את הקשר ביניהם. והרבה פעמים אנחנו נופלים על זה שלא התייחסנו כמו שצריך למילים שקראנו. ואם לא נגדיר אותם כמו שצריך, או אולי טעינו בפירוש של המילה, אבל לא כי אנחנו לא מכירים, אלא כי אנחנו סתם כזה על אוטומט כבר רצנו על האנלוגיה, הרבה פעמים מכאן תנבע הטעות. ברגע שאני מבינה מאיפה הטעות שלי, אני יודעת מה אני צריכה לשפר. אם אני יוצרת קשר לא נכון, איך אני יכולה לעבוד על זה? לתרגל הרבה פשוט. איך אתה מתרגל? זה לא ללמוד סתם אנלוגיות. לעשות אנלוגיות, אני אגיד גם בכללי, סתם לעשות אנלוגיות, או סתם לעשות שאלות, זה חמוד, זה נחמד, זה אולי ישפר אתכם קצת, זה לא מה שייתן את הקפיצה המשמעותית. ברגע שאני מבינה את המהות של הטעות, אני רוצה לתרגל בהתאמה לטעות. אני רוצה לתרגל ספציפי כדי להתמודד עם הנקודה שבה אני מתקשה, ואני לא רוצה לפרוס את זה בטירוף ולהגיד, יאללה, אני מתרגלת אנלוגיות באטרף, יעבוד, יעבוד, לא יעבוד, לא יעבוד. אני בטוחה שאתם מתרגלים כבר באטרף את הכל. אפשר כזה, נגיד, אצלי בהתחלה, אז היה לי קשה עם האנלוגיות שמי עושה את הפעולה על מי. אז כזה אתה מוצא איזה קשרים, אתה יותר מתקשה איתם, ואתה משתדל לשים לב בזה, כל פעם לשאול את עצמך, לחדד כזה, כשאתה יוצר קשר, לשים לב גם לניואנס הזה של מי עושה את הפעולה על מי. מהמם, לצורך אז העניין.
קודם כל, ערן אמר מעולה, אני רוצה להבין למה יצרתי קשר לא נכון. האם יש סוג מסוים של קשרים שאני לא יודעת ליצור מספיק טוב? האם משהו בדרך בלבל אותי? כאילו, אני מבינה מאיפה נבעה הטעות. מה סוג הקשר שלו 100% מסתדר. אחר כך, מבחינת התרגול של הדבר הזה, יש שני מוקדים שנרצה להסתכל עליהם. אחד זה תבניות. רוב הקשרים שנפגוש יהיו קשרים תבניתיים. אם כל פעם אני ממציאה את הגלגל מחדש כשאני נכנסת לאנלוגיה, זה קצת מיותר ומבזבז לי מלא זמן. אין לי סיבה, וגם בטח ראיתם, עשיתם את השיעורים בקמפוס, אתם מכירים את זה. יש סוגים של קשרים. זה עושה את הפעולה להוא, כאן יש שתי דמויות, כאן יש דמות אחת, נכון? זה גורם לזה, זהו חלק מזה. להבין רגע את הקבוצה הגדולה יותר של קשרים שהאנלוגיה הספציפית מתייחסת אליה, וברגע שאני מכניסה את זה לאיזושהי תבנית, יותר קל לי ליצור קשר. שלב שני של הדבר הזה יהיה לקחת מלא אנלוגיות, ועדיף אנלוגיות של מרכז ארצי, כי בדרך כלל אנלוגיות בכל הספרים הן פחות טובות לדברים האלה. לקחת אנלוגיות מרכז ארצי ורק לכתוב קשרים, גם לשאלה וגם לתשובות. 5 קשרים בכל שאלה. כשמה אני עושה כשאני מתרגלת את זה? אני מתאימה לעצמי את הקשר בשאלה, עם הקשר בתשובות, ורואה האם יש באמת שאלה ותשובה שכתבתי בהן בדיוק את אותו קשר, או קשר מספיק דומה, בשביל שאני יכולה להגיד זה אותו קשר, אז אני בוחרת את התשובה הזאת. היא זו שיצאה לי בדיוק כמו מה ששאלו. ואז על מה אני עובדת? אני לא עובדת על לנחש, להתאים, לשבלן, אלא ממש אני עובדת רק על יצירת הקשר. סבבה? גם לפרק המילולי יש לי, בשביל אוצר מילים, יש לי את הרשימה השחורה שלי. כנראה אתם לא תגיעו ל-15 מילים, כי אתם יודעים עברית טוב מאוד, אבל כזה 2-3 מילים בפרק יש מצב שלא תכירו, ושווה רגע לעבור עליהם, בשביל שבפעם הבאה שתתקלו במילה הזאת, כן תכירו אותה. אם טעיתי בהגדרה של כל מילה בנפרד, מה אני צריכה לעשות? לעבוד לאט אולי. לעבוד לאט, מה זה אומר לעבוד לאט? כי לעבוד לאט אני יכולה להגיד על הכל, וזה לא יעזור לך אם תעשה את אותו דבר שעשית רק לאט יותר. לא לעשות חצי שאלה, כאילו אם אתה לא מצליח לשים את האצבע על ההגדרה הנכונה של המילה, אז תיתקע עליה קצת. אתה יודע להגיד את זה תוך כדי פתרון? כאילו תוך כדי שאתה במבחן אתה יודע להגיד וואלה לא ידעתי להגדיר את המילה הזאת טוב. תכלס אני מעדיף לדלג, כאילו אני פשוט מנחש, אבל אוקיי. זה האסטרטגיה שלי, כאילו. אבל עזוב רגע בזה, כי זה לא בהכרח חייב להיות מילה שאני חצי מכירה אבל לא מכירה. יש מצב שלקחתי מילה ופשוט ייחסתי לפירוש לא נכון, או ייחסתי לפירוש לא מדויק. כן. אז כזה להגדיר לפני שמגדירים קשר, קודם כל מה זה אומר, ומה זה אומר, ואז. מעולה, וממש אנחנו יכולים לשלב את התרגול שלנו של יצירת קשרים, עם התרגול של להגדיר כל מילה בנפרד. זאת אומרת, אני לוקחת זוג אחד, לא משנה לי אם זה השאלה או התשובה. אני מגדירה לעצמי בראש מה כל מילה אומרת בנפרד, ורק אז אני מייצרת קשר. ואם אני קולטת שרוב הטעויות שלי היו על הגדרה של כל מילה בנפרד, זאת אומרת, התייחסתי למילה מסוימת לא כמו שהייתי אמורה להתייחס אליה, אז מה אני הולכת לעשות? אני הולכת להר של אנלוגיות, מגדירה קודם כל בזוג אחד, זה אומר ככה, ולכן הקשר הוא ככה. בתשובות, זה אומר ככה, ולכן הקשר הוא ככה, ורק אז בסוף, כמו שעשיתי בתרגול של יצירת קשר, מוצאת קשר שאומר בדיוק את מה שהתשובה אמרה. וככה אני בודקת את עצמי ומתחקרת, אני רואה האם הטעות היא טעות מהותית, בפער ידע שאני מתקשה לגשר עליו, או האם הטעות קורית רק תחת לחץ, ואז אם אני אתרגל את זה לאט והרבה, אני אצליח יותר. בואו נדבר רגע על הבנה והסקה. איזה סוגים של טעויות יש לנו? מה שאצלי הרבה קורה זה קצת סוג של לחפף, ואז בגלל זה אני לא באמת מצליחה להבין כמו שצריך. אוקיי, זאת אומרת, יש לנו טעויות שנופלות על הבנה, נכון? זאת אומרת, על איך הבנתי את הטקסט, על האם קראתי כמו שצריך. ועל מה עוד? סקה. לגמרי.
זאת אומרת, טעויות של הבנה על מה אני צריכה לעבוד, אם לא הבנתי את הטקסט כמו שצריך, ריאקטיבית. לגמרי. על איך אני קוראת, על איך אני מתייחסת לטקסט. קריאה אקטיבית זה לא רק לקרוא לאט, אלא זה לקרוא לאט פלוס להבין. לוודא שכל סוף משפט אני באמת מבינה את מה שקראתי לפניו, ושוב, אנחנו נתחיל עם זה לאט, ואז הקצב יאיץ בעצמו ככל שנתרגל את זה יותר. טעויות של הסקה, מה הטעות של הסקה? יצירת קשרים לוגיים כזה בין מה שקראת למה שעסקת בזה. נכון, יש מצב שהשלחתי משהו על הטקסט שלא באמת כתוב בו, נכון? יש מצב שביקשו משהו אחד ועשיתי משהו אחר. זה גם יכולה להיות סוג של טעות של הסקה. יש מצב שאני בסוף השאלה הסברתי לעצמי מה הולכת להיות התשובה, אבל הסברתי לעצמי פשוט משהו שהוא לא נכון. זאת אומרת, אני מנסה להבין מה משתי הטעויות האלה, איזה סוג של טעות יש לי, ובהתאמה אני אתרגל את הטכניקה. טכניקה של הבנה זה כמו שנועה אמרה, קריאה אקטיבית. טכניקה של הסקה זה תכנון פתרון. זאת אומרת, אני מבינה על מה אני נופלת ואני מתרגלת את הנקודה הספציפית הזאת. אני יודעת בדיוק במה אני לא טובה ומשפרת את זה. שאלות? מהמם. בטקסט אנחנו בדיוק כמו הבנה והסקה, כן? מבינות על מה נפלנו כי השאלות הן אותן שאלות, פשוט הן מתייחסות לטקסט שלם, ובטקסט גם יש לנו שתי אופציות. או לעבוד פסקה פסקה, או לעבוד הכל בבת אחת. ואני רוצה להבין מה יותר נכון לי, כשמן הסתם טקסט אחד לא יסביר לי מה יותר נכון לי, אלא יותר משהו בכיוון של 5-6. זאת אומרת, כשאני מתרגלת סדר של דברים, כשאני מתרגלת איזושהי טכניקה סדורה שאני רוצה לרוץ עליה מעכשיו עד המבחן, אני צריכה לתרגל את זה על כמה פרקים כדי להבין מה טוב. עכשיו, גם כשמדובר על האנגלית וגם כשמדובר על המילולי, אני רוצה להתייחס לסדר של הפרק. זאת אומרת, מה יגיע קודם ומה יגיע אחר כך. כשאני מתייחסת לסדר של הפרק, אני רוצה להתייחס גם למנטליות. זאת אומרת, מה יותר טוב לי ומה פחות טוב לי, ברמת התחושה. איפה אני מרגישה יותר טוב ואני יותר שוחה, ואיפה אני מרגישה שאני טיפה יותר מתקשה, וזה קצת שם לי רגליים, ואולי עדיף שאני לא אתעסק עם דברים שמורידים אותי בתחילת הפרק. וחוץ מהפן המנטלי, אני רוצה גם להסתכל על נקודות שאפשר לשים בכיס. שבדרך כלל זה בא ביחד. מה זה אומר? זה אומר שאם אני ממש טובה באנלוגיות, אני לא אשמור את זה לסוף. אני אתחיל מהאנלוגיות כדי שזה יהיה אצלי בכיס, ומקסימום אחר כך אני מספיקה וזה, אני אגיע לשאלות 15, 16, 17 יחסית בסוף בפרק המילולי, כי אני יודעת שהן השאלות שיותר קשות. שאלות על זה. הסתייגויות מזה. סבבה, אז מבחינת הסדר של הפרק, וזה דגש סופר קריטי, אני לא משאירה את הקשה לסוף, קל לסוף, אני רוצה לעשות את הקל בהתחלה ולהשאיר את הקשה לסוף. כדי שאת הנקודות שהן שלי אני אשיג כבר על הוואט. טוב, נעבור לפרק שככל הנראה הכי מעניין אתכם, הפרק הכמותי. על מה אני רוצה לשים דגש כשמדובר בפרק הכמותי? איך אתם מתחקרים אותו? איזה סוג טעויות עשיתי? מהמם, איזה סוגי טעויות יש? טעויות חישוב, מהמם. טעויות של קריאת שאלה, וטעויות של הבנה. ידע. ידע. איזה עוד טעויות? ידע. של ידע מעולה. כאילו של ממש משהו ששכחתי או לא למדתי. ו? חשיבה פסיכומטרית. אוקיי, נקרא לזה טכניקה. חוסר יעילות, כאילו, מעולה. אתה נתקע כזה. והסוג שאתם הכי אוהבים להגיד לעצמכם שלא לגמרי זו הטעות שקרתה פה ואיזה מטומטמת יצאתי? סימון? סימון זה אפילו יותר מבאס מטעויות כאלה.
אבל לא, טעויות שטותיות. של שיט, חישבתי ויצא לי התשובה, ואז עשיתי ככה, ואז לא יצא לי. איזה סוגים של טעויות שטותיות יש? מאיפה הן יכולות לנבוע? הנה, עכשיו היה לי, בסימולציה האחרונה טעיתי בשאלה 2 או 3, כי עניתי כמה אבנר קיבל ולא כמה גיורא קיבל. אוקיי, זאת אומרת שיש מצב דוגמה, זה קורה לי כל פרק לדעתי. מהמם, עניתי לא על מה ששאלו. כן. מה עוד? לי קרה בתלת מימד, אני חושבת שזה היה צריך לספור פאות, וידעתי בדיוק מה צריך לעשות, פשוט שכחתי לספור פה אחת. יצא לי תשובה. אוקיי, סבבה, אז נקרא לזה דילגתי. על משהו. כן. מה עוד? גם נגיד תרשים יוצא לי לפעמים שיש טבלה או משהו ואני פספס עמודה, רושם את העמודה לא נכונה אוקיי, למה זה כן. קורה? ומערים יותר מדי. לחץ. יכול להיות של קצב. למה עוד? חוסר יסודיות. אוקיי, למה עוד? הכי קלאסי. זיזוק לחץ. לחלוטין. עוד סיבות? אוקיי, לפעמים זה גם פשוט קורה כי אנחנו אנושיים. סבבה? לפעמים אנחנו פשוט בני אדם שעושים טעויות, אבל המטרה היא לצמצם טעויות שטותיות ל2 בסימולציה נגיד, ולא לאפשר לעצמנו להימרח עם זה יותר מדי. 2 בסימולציה כבר מביא אותי לאזור ה-786, אני לגמרי שמחה עם 786. אז אנחנו מדברים על סוגי טעויות, כשקודם כל נבין את מהות הטעות, ואחר כך נבין מאיפה היא נבעה ואיך אני יכולה לשפר אותה. אז בואו נסתכל רגע על טעויות חישוב, כשאנחנו יכולים להכניס אותן תכלס לטעויות שטותיות, נכון? כן. מה אני יכולה לעשות עם זה? אחת המסקנות שהגעתי אליהן עכשיו, זה שנגיד אני עושה עכשיו בערך 15 תשובות נכונות. אז החלטתי שאני בסימולציה הבאה, אני פשוט לא אסתכל אפילו על 19-20, ואני אנסה יותר לשים, כי תמיד יש לי טעויות כזה, פתאום באיזו שאלה 7, שסתם איזו טעות חישוב. תמיד. אז אני אנסה יותר לשים דגש, יותר לעבוד לאט. ואז אני אעשה אולי לא, אבל אני כנראה לא אצא בדרך. אז אתה מרגיש שיש אמור פה לצאת עניין יותר של טוב. רוגע. נכון? שאתה אומר, אני רוצה לעשות את המבחן יותר בצ'יל, בשביל להצליח להעלים את הטעויות השטותיות האלה. כן. מהמם. זו נקודה אחת. יותר ויסודי יותר. גם, מהמם, אנחנו גם תכף נדבר על ממש איך אנחנו יודעים שזה משהו שאנחנו צריכים לעשות, כי יש פה ממש נוסחה לאיך אני מגלה את זה, לגבי כל הפרקים, לא ספציפית הכמותי. אבל איך אני מתגברת על טעויות? לי עוזר להקיף את השאלה. להקיף את מה ששאלו? כן. בואי נמקד את זה עוד יותר. כל ההתייחסות למה שאלו, לנתונים, כאילו, מה זה... תני לי כותרת גדולה לזה שזה נכלל בתוכה. אני לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל אני לא מקיפה ממש את כל השאלה, אלא את הגוף הספציפי בו. אוקיי. כמו שערן אמר, אם נגיד שואלים על אבנר או על מוטי. מהמם, חשוב. כל הדבר הזה נכנס בתוך תכנון פתרון. זאת אומרת, דרך אחת שלי להתגבר על חלק מאוד משמעותי מהטעויות, שכוללת בתוכה גם טעויות שטותיות וגם טעויות של טכניקה וגם מגוון מאוד גדול של סוגים של טעויות, זה להבין האם בכלל תכננתי פתרון. כי הרבה פעמים הלהוריד קצב עצמו זה לא מה שיעזור לי, כמו ממש לעבוד על תכנון פתרון, זאת אומרת לשבת שאלה, לתכנן קודם במילים, לא במספרים, איך אני הולכת לגשת לשאלה הזו, ורק אחר כך לפתור את השאלה לפי התכנון שלי, בדיוק כמו שאני עושה בחיבור, קודם תכנון ואז כותבת, ככה גם בשאלה, קודם מתכננת פתרון ואז כותרת. אז מרגיש לי שאם אני אעשה את זה, כאילו אין סיכוי שאני אספיק. אז... גם הרבה פעמים נגיד אני קורא מילולית ואני לא יכול להסביר במילים מה אני עומד לעשות, אני פשוט מתחיל לזרום
לרשום את הנתונים על הנייר, וזה כאילו יוצא לי. ההבדל הקטן הזה, וזה שיש לכם חודש, מעכשיו עד קצת פחות מחודש, אבל לא דרמה, עד המבחן עצמו, זה בדיוק כמות הזמן שצריך בשביל להצליח לשפר את ההרגלים האלה. בואו נדמיין רגע, ניקח כזה אנלוגיה מחיי היום-יום שלנו. דמיינו שיש לכם הרבה דברים לעשות מחר. מה יהיה יותר פרקטי? האם יהיה יותר פרקטי לקום בבוקר ולהשקיע חצי שעה ולארגן לוז? שקודם אני עושה את זה, ואחר כך אני עושה את זה, ואז אני אכניס את זה, ופה אני אקח לעצמי הפסקה, ואחר כך אני אשב עם חברה, ואז אני אמשיך לעשות את כל הדברים שרציתי, או שיותר פרקטי פשוט להתחיל ולרוץ על הדברים. כאילו, איפה תבזבזו פחות זמן? נועה עושה כן, כי התשובה די obvious, כשאני עוצרת לתכנן, ואני מסבירה לעצמי מה אני הולכת לעשות ואיך אני הולכת לעשות את זה, זה אומנם השקעה של זמן במשהו שהוא לא פרקטית הביצוע, אבל זה השקעה של זמן שמשתלמת לי וחוסכת לי זמן על סתם להתברבר בדרך. זאת אומרת, התכנון הזה גם עוזר לי להבין האם זו שאלה שבכלל אני צריכה לדלג עליה, כי אין לי מושג איך לגשת אליה, ובטוח אתם מכירים את זה, שאתם ניגשים לשאלה ומנסים ככה, ואז אומרים, לא, זה בעצם לא ככה, ואז עושים ככה, ואז עושים ככה, וכאילו מתבחבשים על זה מלא, ובסוף אומרים, טוב, זו לא שאלה בשבילי. אם התחלתי לתכנן ואני לא יודעת מה אני מתכננת בכלל, ברור לי שזו לא שאלה בשבילי, אני מדלגת ועוברת הלאה, אין לי מה להתעכב על השאלה הזו. זאת אומרת, התכנון גם עוזר לי להבין האם השאלה הזו פתירה מבחינתי כרגע בנקודת הזמן הזו או לא פתירה מבחינתי, וגם הוא עוזר לי לעשות את השאלה בצורה יותר יעילה. אממה, שוב, כמו כל שאר הדברים שדיברנו עליהם עד עכשיו, אנחנו נצטרך קודם לתרגל את זה לאט, ולאט לאט הקצב יעלה. זאת אומרת, הציפייה היא לא שנעלה לאופניים וישר נצליח לגרום למרחקים ארוכים, אלא הציפייה היא שנעשה את זה לאט לאט, נלמד לדווש, נשתמש קצת בגלגלי עזר, ובסוף נצליח לרכוב למרחקים ארוכים. בסוף נצליח להגיע לנקודה הזאת. התכנון חוסך זמן, נקודה. כאילו עוד לא היה לי תלמיד שהוכיח לי אחרת. אז לחלוטין תכנון פתרון הוא נקודה מאוד חשובה בפרק הכמותי, אולי אפילו הכי חשובה. מה זה אומר? לכל שאלה עושים את זה, או נגיד רק לשאלות קשות? כל שאלה. פשוט מה זה אומר בשאלות. אבל תכנון פתרון? תכנון פתרון, לדעתי, כן, כל אחד יכול לתת לך את זה כזה פרספקטיבה אחרת להסתכל על זה, אבל בעיניי זה להבין שני דברים. זה להבין קודם כל מה השאלה שואלת אותי, כשהרבה פעמים אנחנו מתעלמים מזה וישר מתחילים, כי ככה לימדו אותנו בתיכון, כן? זה לא אשמתכם או משהו כזה, זה פשוט ככה מלמדים וככה אנחנו עובדים, אנחנו ישר מתחילים לפענח את הנתונים, נכון? זורקים נתונים על הסרטוט, מתחילים לכתוב משוואה, כאילו מתחילים לרוץ קדימה. אז בשלב הראשון אני ארצה להבין מה בכלל שואלים כדי לדעת באיזה נתונים מעניין אותי להשתמש, ובשלב השני אני ארצה לבחור טכניקה ולקחת את הנתונים ופשוט להכניס אותה לטכניקה הזאת שאני יודעת להשתמש בה. זאת אומרת, את שני הדברים האלה אני אחליט לפני שאני מתחילה בכלל לפתור את השאלה. קודם כל, מה ביקשו ממני? דבר שני, מה הכלי הכי פרקטי שיש ברשותי שאני יכולה להשתמש בו כדי להצליח לפתור את השאלה. סבבה? ממליצה לכם גם לרשום לעצמכם את זה. זה בעיקרון מה השאלה מבקשת ואיך אני הולכת לפתור את זה. להסביר לעצמי במילים לפני שאני מתחילה לעבוד עם המספרים, לפני שאני מתחילה לזרוק נתונים. אז תכנון פתרון זה נקודה. כשאני מתחיל את השאלה, אני אמור כבר לדעת בדיוק את כל הצעדים שאני צריך לעשות. לגמרי. אני לא חושב שבכל שאלה זה אפשרי. או לפחות בלי. אז כאילו... סביר להניח שבשלב שבו אתה נמצא כרגע, זה לא אפשרי לך בכל שאלה. האם תוך חודש זה יכול להיות אפשרי לך בכל שאלה? סביר מאוד להניח שכן. כי מספיק עבודה ממוקדת על זה. זאת אומרת, יש פה עבודה לעשות, אנחנו מצפים שזה פשוט ייפול עלינו, כי כאילו הפסיכומטרי, החומר עצמו, לא מטורף. זה לא כמו החומר שתלמדו אחר כך בתואר. כאילו, זה לא שזה משהו הבנתית מורכב בהגזמה, יש חלקים מורכבים, יש חלקים שקצת קשים לנו, אבל זה לא איזה משהו הזוי שנפל עלינו ולא ברור לנו מאיפה הוא נפל עלינו, הכל אפשר בסוף להצליח להתמודד איתו, ומה שכן קשה זה העניין הזה של תכנון פתרון, של להבין איך אני משתמשת בטכניקה הכי טובה, וזה דורש את העבודה האמיתית, זה דורש את העבודה הרצינית, זה מביא אותי מ-10, 12, 15 תשובות נכונות, קצת יותר קרוב ל-20. זה ברמה שממש לפני שאני מתחילה לפתור, אז כזה לקחת שנייה, לא לכתוב כלום על הדף ורגע להריץ כזה בראש. אז אחד התרגילים שאני נותנת לתלמידים שלי, זה מן הסתם קצת כזה צריך לשבת על זה בשיעור ובאמת לעשות את זה, אבל אתם יכולים לנסות טיפה בעצמכם לעבוד ככה.
אחד התרגילים שאני נותנת לתלמידים שאני רואה שהקושי שלהם הוא תכנון פתרון, זה לעבוד בלי ידיים. לעשות פרק שלם בלי לכתוב כלום על הדף, רק לסמן את התשובה הנכונה. ואז אני חייבת לתכנן, נכון? כי אין מצב שאני מצליחה לעשות 3 שלבים של תרגיל, הכל בראש, סתם ככה. צריכה קודם להסביר לעצמי את סדר הפעולות, ואז לעבוד שלב אחרי שלב. אז כן, לגמרי. השלב הראשון הוא בערך 30 שניות שבהם, 30 שניות בממוצע, כן? בשאלה קלה אולי פחות, בשאלה קשה אולי יותר, תלוי בכם. אבל אני לוקחת רגע את הזמן לתכנן מה הולך לקרות, לא כותבת כלום, ואם אני צריכה, אמורים להיות לי ממש כמה מספרים קטנים על הדף. זאת אומרת, מי שמסיים כשהפרק שלו מקושקש לגמרי, יתבלגן קצת יותר מדי בדרך, לדעתי. אז זה בהקשר הזה, תכנון פתרון. עוד נקודה שאנחנו רוצים להסתכל עליה, היא ממש להתמקד בטכניקה. שמה זה אומר להתמקד בטכניקה? למגוון של שאלות יש לנו מגוון של פתרונות. לצורך העניין בשאלת אחוזים אני יכולה להציב 100 במקום השלם. אני יכולה להשתמש בשיטה של 10% זה 10 מהשלם שלי. אני יכולה להשתמש בריבוע קסם, שיטת החץ, ריבוע יחסים, לא יודעת איך אתם מכירים את זה, כל אחד לומד במקום אחר, אתם בטוח מכירים את הקונספט. נכון, יש לי 1% מ1% שאני יכולה להשתמש בו, יש לי קפיצות באחוזים שגם בזה אני יכולה להשתמש, גם לזה יש נוסחה. זאת אומרת, יש לי המון טכניקות לפתור שאלות מסוגים מסוימים. אז כשאני מתכננת פתרון, מן הסתם אני אזהה שאלה. נכון, אני מסתכלת על השאלה ואני אומרת, זה שאלת ממוצעים שמשולבת עם עקרונות של אחוזים, נגיד. ואז אני רוצה לבחור את הטכניקה שמתאימה לי. איך אני מייצרת אצלי בראש מאגר מספיק גדול של טכניקות לפתור בעזרתן את השאלות? מה שאני עושה, וזו עבודה סיזיפית בהגזמה מאוד קשה, מעריכה לנו משמעותית את התחקור, אבל שווה באמת כל רגע שאנחנו משקיעים בה. אני פותרת כל שאלה בשתי דרכים. לפעמים לא תהיה עוד דרך, אבל לעתים רחוקות. ואם אתם יושבים ופותרים ולא מצליחים למצוא עוד דרך, אז אתם שולחים בקבוצה של החממיסטים ומישהו יעלה לכם עוד דרך. זה יכול להיות אחד מאיתנו, ויש מצב שגם אחד מכם ידע לעזור לחברים שלו ולמצוא דרך נוספת. אבל למה זה עוזר לי לפתור כל שאלה? כל שאלה שטעיתי. מה? כל שאלה שטעיתי לעשות את זה, או כל שאלה? כל שאלה. גם שאלה שצדקתי וגם שאלה שטעיתי. בגרף, בחלק משמעותי מהשאלות לא תמיד נמצא עוד פתרון, אבל בשאלות רגילות לרוב נמצא. למה זה עוזר? לתרגל באמת את החשיבה שלנו, את השיטות, לתת עוד כלים. דמיינו אינסטלטור שבא לתקן לי את המתחת של הברז שיש בו נזילה עכשיו, והוא מגיע רק עם כזה מפתח שוודי. יש מצב שהוא יצליח לפתור את הבעיה שלי, אבל סביר להניח שלא יהיו לו מספיק כלים בשביל לפתור את הבעיה. עכשיו דמיינו מישהו שמגיע עם ארגז כלים מאוד מלא, הוא יכול לשלוף מה שהוא צריך בהתאמה לבעיה, כי כשהוא מגיע הוא עוד לא יודע מה תהיה הבעיה, בדיוק כמו שכשאתם ניגשים לשאלה אתם עוד לא יודעים בדיוק על מה תתקעו. כשיש לכם מגוון מאוד גדול של כלים, ואתם גם מאמנים את עצמכם להשתמש בכולם, זאת אומרת אתם לא משתמשים שוב ושוב באותו כלי שקל לכם. נגיד יש מי שכל הזמן נקלעים למשוואות, יש מי שכל הזמן אוהבים להשתמש בהערכת סדר גודל ולא באמת לשחק עם מספרים. אם אני מתרגלת גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה בכל סימולציה, אז אני קצת יותר פתוחה מחשבתית. אני קצת יותר מאפשרת לעצמי. להסתכל על דברים שונים, אני מתרגלת את הטכניקות, אני לומדת איך להתעסק עם הדברים עוד ועוד כדי להיות טובה בהם יותר. אז מאוד חשוב בעיניי, כל שאלה לפתור פעמיים עוזר לנו בטירוף. שאלות על זה? מהמם. לסיכום של כל הסדנה הזו, נדבר על מה אנחנו עושים בכל פרק. אז קודם ערן העלה את עניין הזמן. נכון? דיברת על זה שאתה רוצה להאט את הקצב שלך בשביל להיות יותר טוב בשאלות שבדרך כלל אתה טועה בהן, כי אתה אומר, אני חושב שהטעות שלי היא טעות שנובעת מזמן. נכון? נכון. יש לנו ממש נוסחה לדבר הזה. מה תהיה הנוסחה הזאת? אנחנו ניקח את כמות השאלות שראיתי בפרק. מה זה כמות השאלות שראיתי? שאלות שדילגתי עליהן, אבל דילגתי על הוואן, כן? כאילו הסתכלתי על השאלה, ניסיתי לתכנן, אמרתי וואי, אני לא מצליחה לתכנן, דילגתי, לא נחשבות. שאלות שלא הגעתי אליהן, לא נחשבות.
זאת אומרת, רק שאלות שאשכרה ניסיתי לפתור. אז אני לוקחת את כמות השאלות שראיתי בפרק, ומחסרת מהן את כמות התשובות הנכונות. וההפרש הזה בין כמות השאלות שראיתי לכמות התשובות הנכונות, צריך להיות קטן או שווה לאחד. זאת אומרת, אם זה אחד או פחות, אם כל שאלה שראיתי צדקתי בה, או לחילופין הייתה לי טעות אחת בדרך שאין מה לעשות, אנחנו חושבים וזה יקרה, אני סבבה. הקצב שלי סבבה. אם לא, אני צריכה להוריד קצב. אני רוצה לעבוד קצת יותר לאט בשביל להצליח יותר, והדוגמה המושלמת לזה היא ממש לקחת את המבחן ולדמיין שני אנשים. אחד מהם הגיע ל-20 שאלות, אבל צדק ב-12, לעומת אחר שראה 14 שאלות וצדק ב-14. בסוף הציון היותר גבוה יהיה למי שראה 14 שאלות. אז עם כל האגו שיש לנו מול המבחן הזה של אני רוצה להצליח להוציא כמה שיותר, אני רוצה להצליח לראות כמה שיותר, דווקא לפעמים לעבוד לאט ולהשיג יותר, פרקטי לי יותר מלנסות לראות את כל השאלות. שאלות על זה, על הנוסחה, על הגישה, על משהו? כאילו יש נגיד, סתם נגיד הסתברות, אני יודע שנורא קל לי. גם אם זו שאלה 20, אני תמיד צודק. איך אני יודע איזה שאלות, כאילו חבל שהתפסס לי. זה גם מה שאני חושב בזמן המבחן, כאילו וואי, אמא של שאלה 20 היא נורא קלה. בגלל זה אני ממהר. מה, סטטיסטית לא. סטטיסטית שאלה 20 תהיה קשה ושאלה אחת תהיה קלה. ומה שבדרך יעלה. אז כאילו, אתה יודע שברמה הסטטיסטית אתה מתייחס לכל פרק בצורה הכי נכונה שיש, שזה אומר פותר אותו מההתחלה ועד הסוף. אז אתה סך הכל בסדר. יש מצב שתפספס שאלה שהיית יכול לפתור. כן. או נגיד תרשים, כאילו. אני טוב בתרשים, אם יש תרשים בסוף, חבל שהתפספס לי, כנראה שאני... מצד שני שוב, תרשים של שאלות 17, 18, 19, 20, משמעותית יותר קשה משאלה 5. אז כל הקונספט הזה שאני הולך לתרשים בהתחלה ויהי מה, גם קצת כאילו אין בו היגיון בעיניי. אני רוצה לפתור את השאלות שמכניסות לי תשובות נכונות, קלות, מהירות, לכיס. שאלה 17 תהיה שאלה שכנראה תיקח לי קצת זמן. ברוב הפעמים. לפעמים תהיה שאלה כזאת שוואלה, עליתי על הקאץ' וזהו, אני על זה. הצלחתי, מצאתי, הבנתי מה השאלה רצתה ממני, פתרתי את זה מהר. ברוב הפעמים לא. ברוב הפעמים פשוט תהיה שאלה קצת יותר קשה. אז שוב אני מתייחסת למבחן הזה בתור משהו סטטיסטי, כי גם יש לי כמות מספיק גדולה של שאלות בשביל להתייחס אליו בתור משהו סטטיסטי. זה לא מבחן של 3 שאלות, זה מבחן של 160 ומשהו שאלות. אז ככה אני מתייחסת אליו. לא שווה לי לפתור את השאלות בסוף לפני שפתרתי את השאלות בהתחלה. יש מצב ששאלה 7 תהיה שאלה שלא תשתלם לי, אבל אז תוך כדי שאני מנסה לפתור אותה אני אגיד יאללה, הלאה, היא לא מספיק מעניינת. ואז אני אוכל להגיע במקומה, נגיד אתה אומר יש לי 15 תשובות נכונות, אז תרצה לראות בערך 16 שאלות עכשיו, בקצב הנוכחי שאליו אתה רוצה להגיע, סבבה. אז דילגת על שאלה 7, תוכל להגיע עד שאלה 17, דילגת על שאלות 5 ו7, תוכל להגיע עד שאלה 17. אז נגיד להוסיף עוד שאלה אחת ממה שיש לי עכשיו. נכון. אנחנו רוצים שההפרש יהיה אחד, אנחנו תמיד מורידים את הקצב למקום שבו אנחנו נמצאים, ומעלים לאט לאט. נגיד אם עכשיו אני מגיעה לסימולציה שבה כמות התשובות הנכונות שיצאו לי שווה לכמות השאלות שראיתי, זה דווקא סימן לזה שאני יכולה להגביר קצב. זה שאני אולי טיפה סטלנית תוך כדי הסימולציה, ואני יכולה להרים את עצמי טיפה כדי להגיע לקצה. עכשיו, אם אני ממשיכה רגע את מה שקורה בכל פרק, חוץ מהעניין של להבין מה הקצב שלי, אני רוצה להוציא לכל פרק 3 מסקנות פרקטיות. שלורן העלתה את זה קודם, ואנחנו עכשיו נרחיב על זה טיפה. מה זה אומר מסקנה פרקטית? מסקנה פרקטית זו מסקנה ששולחת אותי עם משימה. המשימה יכולה להיות אחת משתי משימות. היא יכולה להיות משימה לבית, והיא יכולה להיות משימה לסימולציה. מה זה משימה לבית? זה סוג ספציפי של תרגול. כשאמרנו עוד קודם, ואנחנו נחזור על זה כמה שצריך, התרגול צריך להיות ממוקד לקושי. לא אני הולכת לתרגל טריליארד שאלות אחוזים, אלא אני הולכת לתרגל שיטה מסוימת באחוזים. אני הולכת לבדוק על איזה שאלות היא מתאימה לי. לא אני צריכה לעשות מלא אנלוגיות, אלא אני הולכת לתרגל יצירת קשר באנלוגיות. זאת אומרת, אני מבינה ממש את המהות העמוקה יותר של הטעות, ומתרגלת בהתאמה לזה.
מתרגלת בדיוק את מה שקשה לי, ולא בעלה בבעלה עושה מלא שאלות, ומצפה שתוך כדי שאני אעשה מלא שאלות זה כבר יקרה. אתם כבר לא בשלב הזה, אתם שלב אחד אחרי לעשות מלא שאלות. אתם כבר יודעים את החומר, עכשיו, כאילו מן הסתם יהיו לפעמים טעויות ידע, ואז אני אגיד סבבה, אני צריכה לחזור על חישוב נפחים ושטח פנים בגופים. יש מצב שזאת תהיה מסקנה, ואז סבבה, אני חוזרת לסרטונים, ואני רואה שוב, ואני מתרגלת כמות של שאלות, אבל אם הטעות היא טעות שנובעת ממשהו שהוא יותר עמוק, אז התרגול שלי יהיה תרגול עמוק, ואני אתן לעצמי משימות ספציפיות שיעזרו לי לשדרג את הדבר הזה. בשביל הדברים האלה, גם תומר, דניאל ואני זמינים לכם. כאילו אם יש משהו שאתם לא מבינים למה אתם מתרגלים אותו בדרך מסוימת, שלחו לנו הודעה, נסביר לכם איך אפשר לתרגל אותו. איך אפשר לעשות את זה יותר טוב. אז מכל פרק אני מוציאה 3 מסקנות פרקטיות, ואז כשאני מסתכלת על הסימולציה הבאה, אני רוצה לבחור לעצמי, זאת אומרת, יהיו לי 3 מסקנות מהחיבור, 3 מסקנות מאנגלית, 3 מסקנות ממילולי, 3 מסקנות מכמותי, זה סך הכל 12 מסקנות, וגם מהסימולציה השלמה, מן סתם אני אסיק איזה מסקנה 2 נוספות. בסוף אני רוצה לבחור 3 מסקנות לסימולציה הבאה. עכשיו, מה שהולך לקרות, מה שאני ממליצה לכם שיקרה, זה שלכל אחד מכם תהיה מחברת תחקורים. והמחברת הזאת מתחילה בכל מה שכתוב פה על הדף הזה. אם תרצו אני אשלח לכם סקרינשוט של הדבר הזה, שתוכלו לצלם ולשים אצלכם במחברת. אבל בעיקרון אנחנו כותבים בה את כל המסקנות, את כל הדברים שעלו, את כל התרגולים שנעשה אחר כך. זאת אומרת, ממש נותנים לעצמנו הוראות לשלב הבא, ומסיימים כל תחקור ב3 מסקנות האלה. ואז לפני שאני ניגשת לסימולציה הבאה, אני עושה אקט שהוא בעיקר טקסי, אבל יש בו גם איזושהי משמעות, של לקרוא את 3 המסקנות לסימולציה הבאה. זאת אומרת, 3 המסקנות שהחלטתי, שהן הכי פרקטיות לי. יכול להיות שזה יהיה להסתכל באופן מסוים על שאלות הבנה והסקה. יכול להיות שזה יהיה לסדר אחרת את פרק האנגלית שלי. מלא סוגים של מסקנות יכולים לעלות, אני בוחרת את 3 שמרגישות לי הכי רלוונטיות, מציגה לעצמי אותן לפני הסימולציה, ודואגת לשים דגש בסימולציה על המסקנות האלה. ואז אני יכולה גם להבין אם במהלך התרגול, בנקודות האלה, שהן 3 הנקודות שהיו לי הכי חשובות, הצלחתי להשיג איזשהו שיפור או לא. שאלות? אוקיי. אז זהו מהבחינה הפרקטית, יותר נקרא לזה. ועכשיו אני רגע סוגרת את ההקלטה, ויש לנו עוד כמה דקות אחרונות, שבהן אתם מוזמנים ממש להעלות דילמות שלכם, וטיפה נדבר עליהן ביחד. של איך אני משפרת ככה וככה, איך אני ניגשת למשהו שהיה לי קשה. אז רגע.